אבל איך שהוא הצליח להוציא זריקה, ואתה יודע, עם הלוח פה, אתה... מזל גדול עכשיו לניר נשגב, אף אחד לא שם לב, כולל רגלנד למסירה הזאת. עכשיו בורדיון משתלט על זה. נשגב, בורדיון. חד קרן, לא? 27-20, עוד מעט חילוף כפול אצל גודס. ג'ונסון סל בעבירה. ג'ונסון משחק חמש, והוא נע הרבה יותר מהר פנימה, עושה את הכאילו... 38-25, יתרון C. הריס מהפינה, וזה בא בזמן טוב. אחת הבעיות, דניאל, אתה יודע מה הבא? ששחקן, נגיד, דוסון היה מבצע עכשיו את הפאול. זה פאול שני שלו, הוא יודע אם אני אעשה את הפאול, אני אצא. בוא נחכה לסוף ההתקפה של חולון. איזה סוף להתקפה הזאת. רק פלג מהחניכים שלו. בוא נשמור על היתרון תקשורת בין רייס וושינגטון ונימוד לוי, מבקש ברק בהתקפה. אם חולון יכולה לעשות חילופים על כל שחקן בגליל, לא מבין למה מצלמים אותו. מצד שני סי ג'י הריס. סל של הריס עכשיו, היה כל כך צפוף, אבל הוא מחטיף. מרבל מנסה, מרבל לא פקטור עד עכשיו. וושינגטון לעוד ריבון התקפה, ודאוסון חוסם אותו. וואו. אבל תראה את החסימה של דוסון. קודם כל, גליון תוקפת חזק את ריבאונד ההתקפה, אבל דוסון בא, not in mind. היא יוצאת לדרך, כאן בכפר בלום, וזהו, ג'ו רגלן, יצטרכו משהו אחר ממנו כאן. דאוסון יורה מרחוק. וואו, איזה ערב לשון דאוסון. איזה חודשיים אחרונים לשון דאוסון. ג'ונסון, דאוסון, עכשיו האיש החם של הפועל חולון, מול נמרוד לוי על שלוש עבירותיו, לא לוקח אותו. וואו, כופר וואו. שלשה. מאזור חיוג אחר. דוסון, אתה יודע, בוא תיקח את נמרוד לוי, יש לו שלוש עבירות, תלך עליו לסל, אבל נמרוד לוי הולך רבע צעד אחורה. עכשיו צריך לשחק על ברייס וושינגטון, בבקשה. ותראה, ג'ונס דואש שם לשחקים. אז כאמור, מרווין ג'ונס עבירה מספר 4 במהלך האחרון, ועכשיו הוא אף לטבעת, קח את זה. כך עושים זאת נכון, מהלך הגנה מושלם. בא, ופה הוא בא, הוא כאילו חוסם, עושה את הפלש הזה. רגלנד עם מסירה לפינה השנייה, הריס, בורדיון, סוף שעון, וואו, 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 זה מפרק קבוצה. רגלנד לדאוסון, יש נתיב לטבעת, ותראה איך הוא גומר את זה, וואו, סימן קריאה ענק. זה לא מעניין, היא יודעת לנצל מצבים, שים לב, ברייס וושינגטון מאמר על חטיפה, דאוסון מנצל את המסדרון הזה, וואו. איזה פוסטר.